היו לי הרבה רגעים מרגשים בתור מורה בקורס הגיור של נתיב, אבל יש רגע אחד שלא אשכח לעולם. אני מלמדת בכיתה, ופתאום משום מקום תלמיד אחד פורץ בבכי. זה היה רגע מאוד מרגש שלא ציפינו לו. והוא מתחיל לספר על הסיפור האישי שלו, ואיך בעצם התהליך של הגיור עזר לו להתגבר על המסע שלו. הייתה שתיקה רועמת בכיתה, והוא המשיך לספר, ואנחנו ככה עם עיניים טובות קשובים לו ומכילים אותו, והיינו איתו ביחד ברגע הזה. והיו עוד מלא רגעים אחרים של שמחה, של צחוקים, של הומור שחור, של כל מיני מיתוסים שאנחנו מנפצים על היהדות, חברות טובה בין התלמידים, ובאיזשהו שלב אנחנו מתחילים לדבר באותה שפה. זה באמת מאוד מאוד מרגש. זה קורה לקראת סוף התהליך, שפתאום זה לא מורה ותלמידים, אלא אנחנו פתאום מדברים את אותה שפה ומבינים. אני רוצה להזמין כל מי שמרגיש שהגיע הרגע שלו, או שלה, להצטרף אלינו ולהתחיל תהליך משמעותי.